אני בת 83. גדולה. אז ילידת איזה שנה? 1940. הגיוני. כן. מה שמך? תספרי לנו מה שמך. שמי מרים. במרוקאי קוראים לי מארי. מארי. כי בצרפתית, אתה יודע. כשבאנו לפה... מרים בלישה. בלישה. המשפחה שלי לוי. ובעלי בלישה. עזבתי את הלוי, עברתי לבלישה. אבל היה בן אדם... משהו. אז עוד מעט נדבר עליו. כן, מאוד. מאיפה באת אלינו? באתי מעיר אפז עם שתי בנות. באתי עם חמותי, הבאתי את חמותי ואת גיסתי איתי. אז עכשיו אנחנו עוצרים רגע את גיסתך ואת חמותך, ואנחנו הולכים למרים הקטנה. ילדה קטנה. ילדה קטנה אנחנו מעיר. הולכים אחורה בזמן, 75 שנה. נכון. עד בת 8, 7. מה עשיתי? מה את זוכרת? מזה. מהבית, איך נראה הבית שלך? איך נראה הרחוב? הבית היה צנוע מאוד, מאוד צנוע. אבי כבר נפטר צעיר, אנחנו לא הכרנו אותו, אני לא הכרתי אותו. בכל אופן, דוד לוי. ואמא מסכנה עבדה, אתה יודע, במרוקו, לא היה עבודות כמו פה, ברוך השם שפע וזה. מה שהייתה עובדת, הייתה מביאה לנו. הייתה מבשלת, אומרת, תאכלו פה עד שיצא לכם לא יודעת מאיפה. לא להסתכל, קיבלנו חינוך טוב, את האמת. אל תסתכלו על אף אחד, מה הם אוכלים, מה הם זה, ויזמינו אתכם, תאכלו שבעים, תודה לאל. ועוד אני זוכרת, זהו, אמא עבדה קשה, והייתה גם סבתא בבית שטיפלה, בינתיים שאמא עובדת, את טיפלה בנו. אמא של אמא או אמא של... אמא של אבא, אחרונה לברכה, גם הייתה צדיקה מאוד. 110 נפטרה. פה? במרוקו. בפס, גם כן. בקיצור... אז המשפחה היא מפס גם אבא, גם אמא? הם באו לא יודעת מאיזה מקום. לא זוכרת? לא יודעת, קראו לה גורמה. שניהם? כן. איך הם הכירו? איפה הם נפגשו? הכירו במרוקו, היא אמרה, אמא שלי הייתה מספרת לנו שהייתה עוד ילדה. ממש ילדה. בת 10, משהו כזה, חיתנו אותם כבר. כן. הייתה בת, לא יודעת, הייתה בהיריון, לא יודעת שהיא בהיריון. אז אומרים לה, עזיזה, בקרוב אצלך, אין לי כלום. זהו, הייתה ככה קטנה. אבא שלה היה בא להורים שלה, לוקח אותה ככה על הידיים ושם אותה בחדר שלהם. ככה הייתה מספרת, פה אני זוכרת. בקיצור, היה טוב לנו מאוד. צנועים, אבל קיבלנו חינוך טוב. אז איפה, אם בגיל 10 התחתנה, כן. מתי נולד לילד הראשון, לסבתא? לאמא, סליחה. אולי 11 שנה. כן, כן, כן. ומי זה? לא את. את הגדולה, הקטנה? לא, רגע, יש לי אח גדול, גר באשדוד, ואחותי יותר גדולה ממני נפטרה, שלא תדעו, והיה ביני לבין אחותי, אחר כך אני באתי. ואחרייך? אחרי, יש לי עוד אחות. ואז אבא... אבא, לא הכרנו אותו, לא אני ולאחותי הקטנה. זה הבעיה, זה מה תמיד החור הזה יש לי פה. למרות שנולד לי בן, וחיכיתי מתי יהיה לי בן, שאני אקרא לו על שמו. אתה יודע, מרוקאים, אין דבר כזה. לא. ברוך השם קיבלתי אותו, וברוך השם הכל טוב. אחר כך הבאתי עוד 3 אנחנו נגיע לשם, אני בכוונה עוד מתעכב איתך על פז, כי מעניין אותי החיים. פז, אוקיי, פז. חייתם בקהילה יהודית, נכון? כולנו. היינו כמו משפחה. כולם, אחד ליד השני. אין לך... איך היה נראה
המקום, כן. אחד היה מקום כאילו קולואר גדול, רחב כזה, כל אחד יש לו חדר. לא 2 חדרים ולא כמו פה לוקסוס. כל אחד חדר גדול. אתם ואמא בחדר אחד? כולנו היינו בחדר אחד. אמא, לא יודעת, אמא שלי ואנחנו. היינו עושים ככה מזרונים ברצפה, היה לנו מין עלייה כזאת כמו לגג, היינו שמה יושנים, ואמא הייתה עובדת בבוקר עד הערב מסכנה. מה היא עבדה? עבדה קודם כל, אמא שלי מקצוע שלה זה בצמר, הייתה הורגת שטיחים, דברים ממש ממש טובים. אחר כך שכאילו המצב לא היה זה, אז עבדה במשק בית. משק בית. והבית עצמו, נגיד ארוחה, איך היא הייתה מכינה? לא, יש מטבח. מה יש במטבח? היום מבשלים רק עם פחמים. לא היה גז, לא היה שום דבר. פחמים. לחם יום היו לשים לחם, לוקחים אותו לטאבון, לפרנה. מי היה לוקח? היה מישהו ערבי קטן, היה בא, הבני איתי במרוקאית. הלחם מוכן, הבצק כאילו... לא, את יכולה להגיד במרוקאית, זה דווקא, איך אומרים את זה? הבני איתי, זה מוכן, לוקח אותו ככה נאמר, ממגש כזה, מעץ, לוקח, אם לא מוכן, אומר, דרב אורזע, תלך ותחזור. בקיצור היה לוקח את זה, מבשל, מביא אותו לבית. כל השבוע ככה, גם יום שישי. ביום שישי מקבל מה שמגיע לו, וזהו. ובשבת? שבת היינו, יום שישי היום מכינים. ביום שישי היה פרנה. אתה מה זה פרנה? זה כמו טאבון, כולם מכינים חמנים, דברים. מי היה מוציא מהפרנה הערבים? לא, זה היהודים שלנו. אבל זה לא הייתה בעיה. בכל בית, כאילו בכל רחוב הייתה פרנה. אז יום שבת היום עושים את הלחם, היום מבשלים הם. עושים תורנות, אני עשיתי השבוע, עד שבוע הבא, מדליקים את הטאבון הזה, והיו קמים מוקדם להכין את הבצק. ולא היה אורות ברחובות, לא היה. גם בבתים לא היה כל כך אור, מנורה אחת לכל הבית. אז את הבית, את החדר הזה לקראת שבת, איך הייתם מארגנים אותו? הם מארגנים אותו, שולחן כמובן, ומיטות ואוכל. אחר כך מכינים הכל. אוכל דווקא בשבת היה נפואר. והסכנה, יש 3 סכנות. אחד של כאילו צהריים, ואחד של אחרי צהריים, ואחד לערב. וגם תה היום מכינים בקנקנים כאלה. לבריאות זה נכון. בקיצור, מכינים בקנקנים מחרס. אני עוד זוכרת. אני שהתחתנתי, הייתה לי ילדה ראשונה, הלכתי לראות את הלפס. אז הלכתי, כי הייתה סבתא עוד שמה. מה אני אגיד לך, זה תענוג גדול. אז בשבת אמא עבדה נורא קשה, אז בשבת סבתא הייתה מכינה את סבתא ואמא היו מכינים, כי יום שישי אמא שלי גם עבדה. אבל הייתה באה מוקדם, עוזרת לה. אמא שלה הייתה עושה את הלחם. לוקחת אותו לפרנה, מבשלת אותו. של שבת היא הייתה עושה את זה. וחמינים הייתה מכינה, ואת הבשרים, ואני יודעת, דגים. הייתה קונה בשוק? מאיפה הייתה? קונה, היה לנו שוק. כל יום היה כמעט שוק. אצלנו בפס, לא כמו פה מרשה, איך אומרים? היה לו מרשה, יש מרשה, זה כאילו כמו סופר, משהו כזה, גדול. וברחובות, כל רחוב יש בו. זה דגים, זה בשר, אחד ליד השני. לא היינו מתלבטים מה לעשות. את יוצאת לחנות, מביאה, או כבד, או סטייק, לא משנה מה. ועושים מהר על זה ואוכלים. לא צריך להתלבט כמו פה, מה נכין, מה לא לכין, מבין? זה היה ככה. ובקיצור היה שפע.
בכל זאת, לנו היה 7. גרנו עם ערבים, שכנים. היו טובים, טובים, טובים. במה זה בא לידי ביטוי? בכל דבר. למשל, אני ילדתי, אמא שלי לא הייתה איתי בלידה, ולא ידעתי, כי הייתי עוד צעירה, מה אני יודעת מה. הייתה באה אליי, גרנו, אני למשל קומה שנייה, והיא למטה, כן? הייתה עולה, קלחת לי את הילדה, מחפשת, הכל. רק בישול לא הסכמתי. אבני צידי, תגיד לי מה לעשות, אני אכין לך. לא הסכמתי, זהו. וזה היה, היינו הולכים לקניות, תשמור לי את הילדים. היא הייתה הולכת, הייתי שומרת לה את הילדים. זו הייתה הדדיות מיוחדת, מיוחדת. אני אמרתי את זה לראש העיר, שהיינו ממש חברים טובים, טובים. עוד נחזור לזה, אני רוצה בכל זאת עוד קצת על הילדות ועל החגים. חגים, איך חגים עשיתם? חגים שמה, זה החגים. לא ככה פה, זה נוסע, זה... איך ראש השנה? ראש השנה, היו עושים ראש השנה כהלכתו. הלכתם לבית כנסת? כן, בטח. תקיעות שופר, תפילות, אנשים, הייתה היבה, איך אומרים היבה? מין אווירה כזאת של חג. פה אנחנו חטאתי, עבדתי, לא מרגישים את החג. באמת, ואני אגיד לך את זה. תנסי רגע לעצום עיניים ולהיזכר לי באווירה של החג בפס. מה היה כל כך מיוחד? היה מיוחד שכולנו היינו ביחד, הולכים לבית כנסת, וכל בית היה בית כנסת למטה. אז לא היינו צריכים ללכת, נאמר. היינו יושבים ליד הזה, בלקון כזה, שומעים ורואים הכל. בית כנסת קטן כזה? בית כנסת, ואנחנו גרנו למשל, זה הבית שלי פה, אז למטה יש בית כנסת. אז היינו הולכים, לא צריכים ללכת כמו פה לבתי כנסת. מי היה החזן? החזנים, איפה אני אזכור אותם? חזנים היו, הרבנים, רבי דנן, רחמו לברכה. בקיצור, היו הרבה, והייתה אווירה טובה, אם זה כיפור, אם זה כל החגים האלה. זה זכור. איך נערכתם ליום כיפור? נערכים? עופות, היינו שוחטים בבית, לא כמו פה הולך לרב. היה ברב, עושה ברכה ושוחטים. טקס כפרות כזה? כן, כן. את זוכרת את טקס הכפרות? כן. מה? היה ברב, עושה לנו, לא יודעת ככה, היינו כמו משלמים את זה, ואמא היה שוחט כל אחד שם, אם זה בן שתי תרנגולים, אם זה בת תרנגולת. ככה זה היה, זה מנהג. בקיצור, אמא משכנה יושבת כל הלילה, יאללה, למרות את זה. טק, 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 אחר כך שגומרים, פותחים, עושים להם כשרות. והיה כיף, כיפור, זה היה ממש, ממש... מה לבשתם ליום כיפור? לבן. לא משנה, חיכינו לבגדים של כיפור, נעליים. היינו שמים אותם ליד הראש, מתי נקום בבוקר ללבוש את הלבושים האלה. וזהו, באמת, מבחינה זו לא יחסר לנו בגדים ונעליים, ובאמת היה טוב. הייתה ערבות הדדית בתוך הקהילה? כן, בטח, בטח, בטח. כי אתן, נגיד, מי הלך עם האח שלך לבית כנסת? מי לימד אותו את כל לימד אותו הרב, יש רב מיוחד שמלמדים אותם. היה הולך כמו לחדר, בית כנסת נאמר, הוא למד בדת, לא... גם בית ספר חילוני, אנחנו לא למדנו בבית ספר. את האמת, עד שבאתי לפה רק ידעתי עברית, לא ידעתי כלום. דיברנו מרוקאית וצרפתית, ואולי הייתי בבית ספר. בבית עם סבתא היית מדברת מרוקאית? כן. מה את זוכרת שהייתם ככה? כל זה, אז יצעקל, אז צרבה, אז תנעש, אז כל מיני מילים כאלה. הבנצי תשמר על עצמך, חדי רסק, כל ה... מה המשפט של סבתא שאת זוכרת שהוא משפט כזה... משפט של סבתא, אני רוצה שתהיו טובים ולא לזרוק אוכל בשום מקום,
אם נשאר משהו, תיקחו אותו לשפת הים. איך אומרים את זה במרוקאית? תראה, מתבלבל. כן, לאט לאט. מצ'יבוס לחבס ולמקלה, ככה, בזבל. זבל זה זבל. זה משהו כזה. שנשאר, קחו לשפת הים או לאיזה מקום, שיבואו ציפורים, יבואו חתולים, יאכלו, זה גם מצווה. ככה לימדה אותנו. אם יש משהו, נאמר איזה חיה בבית, קודם לתת לה אוכל. היא לא יודעת לדבר, אז צריך לתת לה. תנו לה קודם היא, אחר כך אתם. ככה סבתא. כמה ידעתם על ארץ ישראל? לא ידענו כלום. לא, היה לנו אסור לדבר על זה בכלל. למה? כי ככה, הם השמיעו מזרובן של מין, ערבים, התפיסו אותנו על... אבל הייתם בסדר איתם. היינו בסדר, אבל לדבר על זה לא. אז נגיד התנועה הציונית עוד לא הייתה פעילה שם. עוד לא, עוד לא. אני חושבת אולי אנחנו בין הראשונים אולי. שהייתה מעלות ממש. רגע, אז עוד לפני מעלות, באיזה גיל התחתנת? גיל 17, אולי 16. הוסיפו לי קצת כי הייתי עוד צעירה. לא היית בבית ספר, נכון? לא למדתי את האמת. אז מה עשית עד אז? עבדת? עבדתי. איפה? כן. עם ילדים, אני תמיד עם ילדים. טיפלתי רק בילדים. של השכנים? לא, של המורות, של אלה שעבדו בבנק, בלווינובל. היה מלח, וזה של מרוקה. לווינובל זה עיר חדשה כאילו, קצת. אז יש שם כל הדברים. אז הלכתי. זהו. ואז איך הכרת את בעלי? את בעלי, אחי עבד איתו. אחי הגדול, עבד איתו. אחי היה ורניסור. עושה לקה בשולחנות, במובלס, בכל. והוא עבד נגר. הוא היה לו חנות של נגרות. אז הכירו שם, אז דיברו על, כמו שאומרים, מדברים. אז הוא שאל אותו, אמר לו, אני רוצה להתחתן, כאילו לא מכיר. הוא היה תמים, מאוד, מאוד תמים. לא ידע משכין שום דבר. אז בעלי, אחי אומר לו, שמע, יש לי שתי חיות, אחת יותר גדולה, השנייה עוד קטנה. אם תרצה, תבוא תראה אותה. למזלנו עברנו דירה, הוא בא לעזור לנו. ראה אותי. אחי לא אמר לי כלום. ערב שישי אנחנו יושבים בשולחן, אחי התחיל ככה לחייך מה קרה? אבל אחותי רוצה להגיד לך משהו, יש לי מישהו בשבילך, מה את רוצה? ראיתי את זה שעבר איתנו דירה, אמרתי לו כן, לא מצא חן בעיניים, אני אשקר, לא. אמרתי לו, אחי, לא בשבילי, אני לא רוצה, אני זה. אמרתי, מה אכפת לך? תנסי. הוא בן אדם טוב, הוא לא שותה, הוא לא משחק קלפים, יש לו מקצוע, שם במרוקו, גבר שאין לו מקצוע, לא שווה כלום. כי אישה לא עובדת, שמתחתנת אין עבודה, אין דבר כזה. אז אמרתי, בשביל אחי, לכבוד של אחי, בסדר, נכיר. היה בא כמו, מה אני אגיד לך, כמו ששמת את הכרית הזאת, ככה יושב ולא מדבר ולא... אני הייתי קצת שובבת. אמרתי לו, אחי, סלח לי, זה לא בשביל. אז מה את רוצה אחד? שירביץ, שיקלל, שככה. הם הסתכלו על הכל. קודם על הנימוס, על איך יטפל בי, שאני לא יודעת מה. ניסינו עוד פעם כמה ימים, אחר כך התערסנו. זו תמונה מהאירוסים, יש לי בחדר הרבה תמונה. ובסדר, אז התערסנו, עשינו אירוסים טובים, ואני עבדתי אצל מישהי צרפתייה. טיפלתי בילד אחד. והילד הזה היה קשור אליי כמו יותר מההורים. הם היו עובדים בבנק. הוא היה מנהל גדול של הבנק, והיא הייתה דירקטריס מתחתיו, כאילו. בסדר, טוב, חתמנו, ביקשתי ממנה תוספת,
אז היא אמרה, תשמעי, אנחנו נדבר בערב שנבוא. בסדר. אמרה לי, למה את רוצה? אמרתי לה, אני התערסתי, צריכה כסף בשביל הנידוניה, בשביל החתונה. אמרת לי, תשמעי, אני מוכנה להוסיף לך, נאמר 400 שקל עוד למשכורת, בתנאי, אני לא אתן לך אותם. אני אשמור לך אותם בבנק, כי היא מכירה אותי איך אני בבזבזת. אמרתי, בסדר, מה יעשו רק טוב בשבילי. בסדר, הסכמתי, בסדר, התחלתי לעבוד. עוד לא עברה שנה, עשינו חוזה, שנה. שנה הולכים לצרפת, שנה לא. אמרה לי, שנה את לא תתחתני, עד שנלך לצרפת. בסדר, הסכמתי. אז פתאום בא להם, הוא יהיה יותר מנהל בעיר אחרת, מזגון. מזגון זה ליד רבת. אז הוא הלך, מסכנה, מה עשתה לעצמה ולילד, לא יודע איך להגיד לילד. היינו כמו אחיות. מה ההבדל בינינו? לה הייתה צמא ולשיער קצר. אותו גובה, אותו שומן, אותו דבר. זה מצחיק נורא. בקיצור, טוב, היא לא יודעה איך להגיד לי את זה. אמרתי לה, בסדר, מה שאתם רוצים. אני אלך איתם, מה פתאום? בעלי חיכה מתי נתחתן. אז הלכו, היא שילמה לי 3 חודשים מראש, ומה שהיא שמרה לי. אני הייתי יותר עשירה מבעלי, היה לו גרוש ומסכן. בקיצור, אמרתי לו, טוב, אני מחפש אותו עבודה. מה שם, הדלבי, מה פתאום? זהו, הוא אמר, לא, אנחנו מתחתנים עכשיו, זהו. אז ככה התחלנו ככה להתכונן וזה וזה. גם אחי שמח מאוד. עדיף, אומר, עדיף, מה? התחתנו, הייתה חתונה טובה, הכל בסדר. ההורים שלו היו? של אמא שלו ואחותו ואחים שלו, 2 אחים. זהו. מה השם שלו עוד פעם? משה? משה, כן, משה בלישה. ויש לו אח יוסף, הוא היה מפקח על כל הבתי ספר. כן, הם לומדים טוב. אז איפה עשיתם את החתונה? בפס? בפס, בטח. איפה עשיתם? מקום, זה אולם, זה לא אולם. זה מקום גדול כזה, כמו בית כנסת גדולה. שם עשינו. הבאתי זמר, הבאנו הכל. מה, אני התחתן? בקיצור, היה בן אדם 10. מי לימד אותך על כל הדברים של החתונה? סבתא, אימא? אנחנו, היה לנו רספקט, היה לנו כבוד. לא לימדו אותנו. רק דרך חברות, דרך ככה. זהו, רבנית, אתה יודע, שהיא מדריכה. היה? כן, הייתה, בטח. בלי זה אתה לא יכול להתחתן. ועשינו את הכתובה, ונבדקים לפני, כל הבדיקות, הכל. מפחדים חס ושלום יהיה משהו, גם הוא וגם אני, וזהו. וככה התחתנו. חתונה שמחה? איך? חתונה שמחה? כן, בטח, חברים, חברות, משפחה. שלי לא הייתה הרבה משפחה, מה שהיה. ואז אחרי שנה נולדה הבת הגדולה. איך קוראים לה? ז'יזל, עליזה ז'יזל. פה קוראים לה עליזה, ובמרוקו קראת לה ז'יזל. ואחר כך עוד, אולי 8 חודשים, כבר הייתי בהיריון בקטנה, בשנייה. קוראים לה סימה. היא אחות ברמב"ם עכשיו. ואחרי סימה אתם עולים לארץ. סימה הייתה קטנה שעלינו לפה. עלינו לפה. איך פתאום משה בא? פתאום לא, התחילו בעיות קצת עם הערבים. אתה יודע, יוצאים, אז התחילו פה לנגוע, פה זה, והוא פחד על הבנות. אומר, זהו, שארנו בתים פיקס, מסודרים. למה לא אמרנו שבאים לארץ ישראל, שאנחנו הולכים טוריסט. ואז, בסדר, פספורטים, כמה רצנו על הפספורטים, שילמנו הון כסף. כשהגענו לזה, לקחו לנו אותם חבל. בסדר, זה בשביל אחרים, לא נורא.
שאחרים יוכלו... לעלות איתם. בזברתא לקחו אותם, כן, בספרד. קודם תפסו אותנו בטנג'ר. תפסו אותנו, אמרו משהו לא בסדר. לאן אתם הולכים? אנחנו הולכים טוריסט. ולמה הבאת את חמותך? אתה לא משמור לי את הילדים אם אני אצא לטייל. היה קצת שכל. אבל לא האמינו בזה בכל זאת. בא מישהו, שוטר, בן אדם טוב, גם ערבי, מליה בניצ'י. למה תעתל פלוס ומדבד מנהנה. אם לא תני כסף, לא תצא מפה. לקומיסר. באמת עשיתי מעטפה, שתהיה בריא, כל מה שהיה לי. רק שנצא כבר מפה. הוא היה מסכים בבית סוהר, ואנחנו במלון. מאיפה כל הדבר הזה? הבנות היו קטנות, לא ידעתי מה לעשות. אני חליתי, הלך כל הזהב, כל, לא משנה. כפרה הכל. אז נתנתי לו. מה זה, לאן הלך כל הזהב? לא יודעת, הוא גנבו, או לא יודעת. אני חליתי, לא יודעת איך זה קרה. בקיצור, שחררו אותו לפחות, איך ששחררו אותו. סידרו לנו ישר לעלות לזה, לג'ברתל. ישבנו שם כמה ימים, לא הרבה. מגיברלטר? כן, מגיברלטר. אז שם היה קור מוות. באנו בינואר, אנחנו. ממש בינואר. ולא הבינו דברים ככה, מעילים כמובן וזה, אבל לא דברים חמים. טוב, יופי משם, עלינו מצרפת לאונייה למעלות, כאילו לפור של מעלות, של חיפה. טוב, בסדר, שמו אותנו, באונייה היה ממש טוב, נהנינו מאוד באונייה. היה מצוין. ים שקט? ים שקט, רק איזה יום אחד אמרו לנו תלבישו אפודות, כי קצת הים לא טוב. ואני הייתי מקשקשת, פחדתי, הילדות קטנות, אבל ברוך השם, הוא עושה ניסים ונפלאות. בקיצור, אחי, באנו לשם, אמרו, זהו, אתם עולים עכשיו לזה, באונייה. היה בסדר 8 ימים היינו באונייה. כן, בטח. ערב חנוכה ראשון עשינו באונייה, למחרת היינו במעלות, בלאוביה. מעלות הייתה שממה, רק אבנים ואלוהים למעלה והאדמה. לא חשמל, לא זה. נתנו לי בית קטן. אני, חמותי, גיסתי, 2 בנות ובעלי ואני. כולכם באותו בית? באותו בית קטן, דו משפחתי. איך? איזה שנה? 1961. לא הייתה עוד מעלות, לא כלום, לא היה בה. קמת בבוקר, ראית את מעלות, מה חשבת? לא, ששמו אותנו, מה אני אחשוב? לא חשמל, לא זה, נתנו לנו עסיסיות כאלה שהיינו מדליקים. הייתה נופלת, נשברת. מה אני אעשה? לא מטלה קטנה, לא... מה אני אגיד לך? ברזלים, רק היינו שנים על המיטות ברזל, הסמיכות האלה שחורות, אז צרה. בקיצור, אחי, מה אני אגיד לך? סבלנו, אין ברירה. אז התחלנו לשלוח למשפחות. אמרו גם כתובות לא לתת. למה יגידו, תבואו אלינו לגור, וזה אסור לתת את זה. לזה. עד שבאנו, מצאתי איזה דודה מספרד, פה במעלות. אז אני רק בשכל שלי תיארתי את זה. הלכתי לקופת חולים, שמעתי אנשים מדברים ספרדית. אני קצת מבינה מכל דבר אני עושה כזה. אז שאלתי אותם, אמרתי להם, אולי אתם מכירים אחד שקוראים לה לואיסה, ובעלה קוראים לו אליאס פרצ'ה. אומרים לי, שמעי מותק, אם זאת אנחנו מכירים, אם מישהי אחרת לא יודעת. אמרתי, בבקשה, תראו לי את הבית שלה וזה, כי לא היה לי איפה לקלח את הילדים, כיור כזה קטן. איך אני אעשה? הייתי הולכת למזרובת של המדריכה, הייתי אומרת לה, בבקשה, תני לי משהו לילדות, איפה אני אקלח, איפה אני אכבס, איפה... מדן סבלנות.
כל יום אותו סיפור, כל יום. יום אחד התעצבנתי, אמרתי לה, איפה קונים סבלנות? אמרת לי בחנות. מה אתה חושב שלא הלכתי? הלכתי לחנות, חיכיתי, היה בן אדם טוב, זקן כזה. חנות הייתה אחת, חנות, מין צריף כזה, אז הוא בא. חיכיתי, אחר כך הוא בא אליו, אמר לי, הבנתי במרוקאית, אז חבס, قلت له كتبيع السبلانوت اعطيني شحال حبات قلت له 3 كيلو 4 كيلو 4 كيلو 3 كيلو אמר לי, מה תשנה, אתה בנעתק, חכי קצת. חיכיתי, הוא בא אליי ככה, מלטף אותי, בן אדם טוב, כזה עדין כזה. אומר לי, הבנתי, הנה, מה כן סבלנות, מה כן בעוש? ענק נחס כל פסנסיה, הוא סבר, סבלנות, הוא הסבר. מה תשממש, אל תתרגזי, אל תתעצבני, כי זה ככה פה, ישראל, זה ככה. אמרתי לו, מה אני אעשה עכשיו, אין איפה, זה איפה, אין דבר, השם יעזור, השם יעזור. הלכתי, מזלי, אמרתי לה, פגשתי את הדודה הזאת. דודה היה לה כבר כל הציוד, מיטות, שמיכות טובות. אמרתי, בבקשה, בואו אליי. הלכנו אליה כולנו. שם השארנו את הבית הזה, והלכנו אליה. אז היינו ישנים שם, אני הייתי מבשלת, היום קונים ואני מבשלת, אחד מכבס, כל אחד עשה משהו. העיקר הילדות היו בסדר. אז זהו ככה, עד שביקשתי העברה, דודו, אבא שלי החורג, אמא שלי התחתנה עוד פעם, 3 ילדים. אח אחד גר פה, ו2 בנות בכפר סבא. נישואים, ילדים. אז הוא בא, עד שהגיע לו המכתב, לא היה טלפונים. עד שהגיע המכתב, עד שבא, גרו בטבעון, קריית טבעון. הוא שמע, הוא בא באמת מהר. אז הוא בא, אומר לי, איפה הבית שלה? אמרתי לו ככה, איפה של חמותך? אמרתי לו, ביחד. מה? ביחד? אלה משוגעים? את, חמותך, בעלך, 2 בנות, איך אפשר? דו משפחתי קטנים כאלה, מול הרזים, בתים הקטנים האלה. אמרתי לו, לא יודעת, זה מה שאמרו, עשינו. מאיפה אני יודעת מה זה? אמר, אני פה יושן. בבוקר, על הבוקר, סבח, קם, שתה, אכל משהו, בוא איתי לסוכנות. הלכתי, 1, 2, 3, הרים את השולחן, אין לו בעיה. אתם לא מתביישים? ככה, בת שלי ככה, עם חמותה, עם זה, מה? איך אפשר? זה כוך, זה משהו. אדוני תירגע, מה אתה רוצה? אני רוצה בית לבד לבת שלי, ובת לחמותה לבד. הגיוני. אז הוא אומר, תירגע, אדוני, אנחנו נסדר הכל. אז לא הייתה בעיה באמת של בתים, רק שיקחו. אז באמת לא הרבה זמן, הפרידו בינינו, עשינו תעודה אחת, כי לא ידענו את החוקים, מאיפה אנחנו נדע. בסדר, אז הפרידו לנו את הכל, אני קיבלתי בית אחר, והיא, לא יודעת, גם היא קיבלה משהו אחר. שמה פחדתי להישאר. החלונות היו קטנות, זכוכית, פחדתי, אמרתי, יבוא מישהו ייקח לי את הבנות, אתה יודע, זה השיגעון של אישה. בקיצור, מה משה עבד כאן? מה הוא עשה? משה עבד, מסכן שבאנו, המקצוע שלו זה נגרות. יש לו תעודות, הכל. אמרו לו, 15 שעה מפה, מחיפה, ביקשנו חיפה. הראה להם את התעודות, את המקצוע שלו. אין בעיה. מפה, 15 שעה כאילו לחיפה. ממעלות כאילו. אנחנו לא ידענו מה זה מעלות. הולכים, שמו אותנו במסעית כזה של פרות. יאללה, יאללה, יאללה. תנו לנו שק לחם שחור, ולא זוכרת מה היה. 2 ספלים, 2 זה, 2... באנו, שמו אותנו, מי שקיבלה אותנו באמת, תודה רבה לה. זכרונה לברכה, מדם מרק קיבלה אותנו, ולנו תה ולנו זהוגיות, וככה נכנסנו לדירה. שמיים וארץ, כלום.
מה נעשה, מה נעשה? זה מה יש, לקבל הכל באהבה. בעלי היה לו סבלנות, לא היה מתעצבן מהר. בסדר, אין דבר, הכל יהיה בסדר, הכל טוב, הכל טוב. אבל לאט לאט התחלנו להסתדר. אני חשבתי מעלות בצבעים, לא מעלות. כל תל אביב באדום, צהוב, ירוק, כחול. ככה דמיינתי את כל ארץ ישראל. הסתדרנו בסוף. הוא עבד ביאור. אתה יודע מה זה יאור? יאור. יאור. אני אומרת ביאור. הוא עבד שהיה במשכן הידיים שלו, מה אני אגיד? איפה הוא עבד? במעלות היה פה. ולא שילמו לו, והיינו בצרות, בלי אוכל, הייתה בעיה גדולה. אז לאט לאט התחלנו להסתדר. אחר כך עשו קורס לתעשייה צבאית. אז הוא עשה את הקורס, ברוך השם הצליח, אז עבד בתעשייה צבאית עד שהוא נפטר. כן. בתעשייה צבאית עד הסוף? כן. איפה הוא עבד? בנגרות. מה, בנהריה כזה? לא, מעלות, יש לנו, היה מפעל תוסס, פתאום פשטו רגל, הוציא את כולם. הוא יצא משם, קיבל דיכאון. לא קיבל את זה. הוא לא חשב שככה יוציאו אותו. קיבל דיכאון, חלה, ולא תדעו מצרות. זהו, אני כבר הפסקתי לעבוד. כמה שנים הוא עבד שם? שמה 30 שנה. כן, יש לו תעודות הערכה ויש לו... מה לעשות, היה מסרטט מטבח, פיקס מקבלים. זה לא משנה, היה באמת, עלה במעלות, כולם מכירים אותו. אין אחד שלא מכיר. וכאן במעלות התחברתם לקהילה, לבית כנסת? לאט לאט התחברנו עם שכנים, עם זה. אני מכירה, את מכירה, זה פה, שם. לאט לאט עזרו לנו, עזרנו להם מה שאפשר. היו אנשים שבאו אחרינו ולא היה להם כלום, אז אני ערכתי, קיבלתי אותם. מה שעשו לי עשיתי, ברצון רב. והיינו שמחים, טובים. הייתה שכנות טובה, לא היה פחד, לא היה שום דבר. בחגים היו שוחטים, היינו כל אחד לוקח רבע, חצי. אבל מי שהיה קרוב אליכם זה אנשים מפס או כבר לא עשיתם... לא היו פה הרבה מפס. הייתה משפחה אחת ועוד אחד עבר, הוא עבר לנתניה. אז כל המנהגים הם של מרוקו, אבל לאו דווקא של... ככה, כולנו, כל אחד עשה את המנהג שלו. אבל לא עברנו מזה. מימונה הייתם עושים? בטח, אני הייתי... גם שמה? בטח, זה הפל, זה הדבר הראשון שפותח את החג, כאילו, את הפל, את השמחה, לא היינו ישנים כל הלילה. שמה? כן. מה היה עץ? היינו עושים מפלטות, חלב, תמרים, ריבות, הכל. פה אני המשכתי את הכל, הייתי מארחת מהעירייה, היו באים, הבת שלי הייתה בגרעין א', במעלות. היא הייתה בצבא. אז הם פתחו פה 3 שנים הייתה, שם הכירה את בעלה והתחתנו. היא גרה בכפר תבור, מקום מאוד יפה. השנייה גרה בחיפה, בקריות. תודה לאל, כולם בסדר. רק אני לא בסדר. בסדר, כל אחד בשלב שלו. מה לעשות, כן, ככה מעודדים אותי ובאים כל הזמן, באמת מה שצריך, אין עליהם שיהיו בריאים. אם את הולכת אחורה בזמן, כן. שמחה שבאתם לארץ ישראל? איך? טוב שבאתם לארץ ישראל? בטח קודם כל נפרדנו מהערבים, זה קודם כל, שהלב שקט. לא הייתה ככה ארץ ישראל, היה טוב, היה שקט, היום מגייסים אותו לכל המלחמות, אבל היה עוד צעיר. כן. היום מגייסים אותו, אני הייתי נשארת עם הילדים, בסדר, הסתדרתי מאוד יפה, כי אני אהבתי ילדים מילדותי, ברוך השם, באמת, נורא. עבדתי גם בגן, 17 שנה, בגן ויסו, כן, בוויסו, כן, עבדתי. אבל תודה לשם, עד שקיבלתי את הבעיות.
וקיבלתי ילדים של מורות, היו מביאים לי אותם לפה, טיפלתי בהם, וכל כך, עד עכשיו אנחנו בקשר, קשר הדוק, ממש. ברוך השם, השם שלנו טוב. באמת אתה יכול לשאול עלינו במעלות, כולם מכירים אותנו. יש לי אח אחד, עבר מטבעון לפה, אז שואלים אותו, יש לך פה משפחה, יש לך פה... לא, יש לי אחות אחת. איך קוראים לה? מרים בלי. מרים בלי, וואו, וואו, וואו. אז הוא אומר, רק אני שומע את זה, אני לא יודע איך אני אגיד לך. מרים, מה חשוב לך להעביר לדורות, מסר לדורות הבאים, שידעו? קודם כל, דרך ארץ, כן? וילמדו אותם שיהיה כבוד אחד לשני, אהבה אחד לשני, וזה מה שלימדתי את הילדים שלי, וברוך השם עושים את זה. אצלך, אני אספר לך על אלי, וברוך השם בדיוק מה שלימדתי מצאתי. ואני גם לחברות שלי, הייתי תמיד מציעה להם, לא להרביץ לילדים, לא לקלל אותם, להיות חברים שלהם. זה המסר, זה חשוב. כי ילד גודל בעצבים, בקללות, ומה הוא לומד מזה? שום דבר. אז אם אתה נותן לו מילה טובה, חיבוק טוב, זה מה בזה גודל ילד. ברוך השם מעריכים את זה עד יום הזה. באמת. על אלי עובד בבית אלישע. מכיר אולי את המקום? כן. בכרמל, שמה. שמה הוא מנהל שמה. איך אוהבים אותו. והוא לא מוותר על יום בשבוע שבא אליי. עם הקניות, עם מה שצריך לבית. אין מילים. לא, אומר, לא מעניין אותי. אני קיבלתי חינוך, אני חייב לבוא לאמא. כולם, באמת. ותודה לאל. אחד גר איתי גרוש פעמיים, גר איתי, יש לו חדר שמה, ובית קטן אתה רואה, אבל ברוך השם, אני מרוצה מה שיש לי. לא מסתכלת על השאר, מה אין להם, מה יש להם. אני מסתפקת בבית שלי. זה קנינו הבית הזה. וככה. תגידי, אני רואה מאחורי התמונה של הבבא סאלי. לא, בטח. הלכתם להילולה? בטח, הולכים, הייתי הולכת. אבל עכשיו איך אני הולכת? לא. מאז שחליתי אני לא הולכת. הלכתי לחתונה של הבן, ככה ישבתי. לא קמתי, לא... הם באו אליי להצטלם איתי. כי קשה לי בזמן אנחנו מאוד. לא הייתה בחורה הזאת. הייתי קנוקות. באמת, אין מה להגיד. ברוך השם אבני, תודה לאל. יש לי ילדים טובים, בנות טובות. באמת, אין מילים, אין. ואני מודה לקדוש ברוך שנתן לי את הדברים האלה. זה יהלומים, אני אומרת, באמת. מה שאתה נותן, אתה מקבל. עכשיו רק תגידי את זה במרוקאית לסיום, ואנחנו ניפרד. מה נגיד לך? על היהלומים, זה דווקא... יהלומים. הייתי בעבודה בוויצו. אז כל אחד אומר, קניתי טבעת יהלום, קניתי טבעת זה, קניתי זה. ואת מרים, מה קנית? אמרתי, קניתי 4 יהלומים. 4 יהלומים. אמרים, איפה? אמרתי להם, כן, זה הילדים שלי. זה 4 יהלומים, זה הבנים. 6 זה בסדר, גם טוב. אז יש 6 ילדים שיהיו לכם בריאים שלכם, והם כאלה טובים, תודה לקדוש ברוך הוא, ותהיו לי בריאים, אני אברך אתכם טוב במרוקאית. בסדר? שתרוויחו, תסעדו, בזכות בבא סאלי, בזכות רבי מכלוף הלוי, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, ובעל הנס, שתצליחו בכל מה שתעשו. תהיה לכם דרך טובה ויפה, ותהיו שלום עם האישה, בריאות עם הילדים, וזה מה שחשוב. לתת תמיד מחמאה לאישה. כמה שיהיה, תמיד מחמאה אחת ביום. תגיד לה, אשתי, את מותק, אתה לא מספיק, תכתוב לה פתק קטן. בבקשה, אוכל טעים, את מקסימה, את מספיקה, הכל, טפלת בילדים. האישה מוסיפה עוד, אני אקבל צמרמורת, כן, זה ככה. ואני למדתי את זה מהסבתות, מהדודות,
כן, היו דתיים מאוד. זה מה שלימדו אותנו. לעשות טוב, למצוא טוב. והילדים שלי זוכרים את זה. ממש ככה.